והילדים לא שוכחים לו את זה. שברגעים הכי קשים שהיה צריך הגנה מכולם, היה שם את האבא שהגן עליהם. לכן הם מכורים לאבא שלהם. כי היה שם אבא שלא היה מוכן רגע אחד שמישהו ישפיל אותם, יגע בהם, או חס ושלום יקלל, יגדף ויוריד מהם. ילד לא שוכח הגנה. ילד לא שוכח מגננה. ילד לא שוכח מי הציל אותו, מהבושה, מהתסכול. וכאלה היו אבותינו ואמותינו. האימהות האמיתיות, האבות האמיתיים, נתנו גב לילדים. אז בשביל להיות הורה, הולכים ללמוד אצל רבנית, או אצל רב, הולכים ללמוד להיות הורים. אנחנו לא נולדנו הורים, ואנחנו לא כאלה חכמים גדולים. אז אחד יגיד לי, ראיתי טוב מהבית, למדתי להיות טוב לילדים, אשריך. ראיתי רע בבית, למדתי לא להיות כאלה כזה רע לילדים, אשריך. אבל יש עוד הרבה דברים שאתה צריך לדעת עם הילדים שלך. ואת זה לומדים איפה שהם למדים הורים להיות הורים. וזה איפה שיש תורה, מצוות ומעשים טובים. אין מקום אחר שמלמד אבא או אמא להיות הורים. אף פעם אל תעמדו מהצד שפוגעים בילדים שלכם. אף פעם אל תעמדו מהצד ותשתקו שפגעו בילדים שלכם. מי שזה לא יהיה, הנה תקשיבו, תבינו לבד. הילדים שלכם לא משנה מי פגע בכם. מי גדול ועד קטן, מי חשוב ועד פחות חשוב. אם פגעו בהם, אל תישארו שותקים וחייבים. אף פעם. לאף אחד. בשום צורה. מישהו לא יהיה. אתה רוצה להעיר לי לילדים שלי? תעיר לי בצד. אם אתה תעיר לי לאדם, או תשפיל אותם, או תבזה אותם, לא תראה אותם. תמות לא תראה אותם. עד אליהם. מי שלא תהיה. עד הילדים. כי הילדים שלי הם שלי. אני אחראי עליהם. ולא מוכן לילדים מתוסכלים בבית, שמחר יורדים לאלכוהול, סמים, זנות, והולכים לגור אצל ערבים, כי הם קיבלו מהם קצת חום ואהבה, מה שחס ושלום פספסתי בבית.